שלום כולם, כאן בועז פייל, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 באוגוסט 2016. אז ימים עדיין אינטנסיביים, הרבה דברים מאוד משמעותיים עוברים על אנשים, לטוב ולרע בימים האלה. תקופת ליקויים היא תמיד תקופה משמעותית בה אנחנו יכולים להמריא ממסלול אחד ולנחות במסלול שונה לחלוטין. בראשון לספטמבר מצפה לנו ליקוי חמה, שיהיה אירוע משמעותי. נדבר עליו, וכרגע בוא נחזור להיום, אני אעשה וידאו נפרד לגבי הליקוי. אז היום הירח בסרטן במשושל, המרקורי, ונוס ויופיטר בבוקר, זה זמן שיכול להיות כיפי במיוחד לפתוח לנו את היום ברגל ימין, יכול להיות מאוד נעים לנו עם אנשים, השמיים יכולים לחייך אלינו, וזה רק נהיה יותר טוב בצהריים עם מעבר הירח לאריה. לקראת אחר הצהריים, או יותר נכון לקראת הערב, מאחר הצהריים ולקראת הערב, השמיים מתקדרים והופכים לרגישים במיוחד בתוך מערכות יחסים. אז לשים לב דווקא עם אנשים שקרובים אלינו בשעות האלה. מלבד זאת, מרס נמצא במרובה לצירים, זה זמן שאנחנו חשוב במיוחד הכיוון, וחשובים במיוחד המהלכים והמעשים שלנו. לפעולות שלנו יש אופי שמשפיע על המשך הדרך. אנחנו בקו פרשת מים, יש לנו את האפשרות להשתחרר מדברים, להשאיר אותם מאחור, ויש לנו את האפשרות לקלקל לעצמנו. אז לשים לב. תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.